עולם השיווק, הפרסום והתקשורת עובר מהפכה. זה ברור. בתנאים המשתנים של היום ועל רקע המהפכה הדיגיטלית, הפיתוח הטכנולוגי המואץ, ריבוי ערוצי המדיה והחשיפה לחברות בינלאומיות, התחרות גוברת והדרישה להתמקצעות בשוק הולכת וגדלה. שלא כבעבר, מוצר איכותי כבר אינו מהווה ערובה בלעדית להצלחה כלכלית. במציאות כזו, לימודי השיווק והפרסום הופכים למרכיב אסטרטגי ודומיננטי ביותר בניהול הפירמה המודרנית, והם הכרחיים לבניית המותג בדרך שתאפשר קיום מערכת יחסים עם הלקוח ותבטיח את השגת יעדיה העסקיים של החברה. המפתח הוא מקצוענות בניהול השיווק בעולם משתנה. ובכדי להיות מקצוענים בתחום, להבין את כל מסע המותג בדרכו ללקוח ואת כל מסע הלקוח בדרכו למותג. חשוב להתעדכן מה חדש בתחומי החדשנות בתחום שלנו, להבין את כוחה של היצירתיות בפיתוח מוצרים ורעיונות, להכיר את התהליך של יצירת השיח התקשורתי באמצעות המותג והפרסמות, כי אתם אולי תהיו אלה שתאשרו את הפרסמות. יש להכיר את כוחם של יחסי הציבור והסברה, ולהבין באסטרטגיה שיווקית, וגם לדעת להגות אותה ולבצע אותה הלכה למעשה. לאור זאת, עליכם לרכוש ניסיון ולהתמצא בשלל נושאים, ביניהם תכנון אסטרטגי, פיתוח מוצרים חדשים, גיבוש רעיון תוך שילוב חשיבה יזמית ויצירתית, שיווק דיגיטלי וניהול מותגים ברשתות חברתיות, ניהול תקשורת שיווקית, תכנון מדיה ועוד. כל זאת כדי שתוכלו להפוך לאנשי מקצוע בעלי יתרון וערך תחרותי. תמהיל קורסים בתוכנית מעודכן וחדשני ונועד להכשיר אתכם ואתכן לאתגרים ולדרישות המשתנות של עולם השיווק בעידן החדש. הוא נועד להקנות לכם את הידע והכישורים המותאמים לסביבה הדינמית. אלה יאפשרו לכם להשתלב ולהתקדם בתפקידי ניהול בכירים ותפקידי מפתח בתחום. בתוכנית תפגשו מרצים מעולים שמגיעים מחזית הידע והעשייה, ביניהם אנשי אקדמיה בכירים לצד אנשי מפתח בכירים בתעשייה. בוגרי ההתמחות שלנו השתלבו בתפקידי ניהול בכירים בתחום השיווק, הפרסום, המיתוג, השיווק הדיגיטלי, יחסי הציבור וניהול התקשורת השיווקית, וכן כיועצים חיצוניים בתחום לחברות וגופים מובילים בתעשייה. אחרים השתלבו במשרדי פרסום, בתפקידי ניהול לקוח, תכנון אסטרטגי, ניהול דיגיטל, תכנון מדיה ועוד. ואחרים השתלבו בחברות הייטק ובסטארט-אפים. אני מזמינה גם אתכם ואתכן להצטרף למסע המרתק איתנו. בהצלחה. ההתמחות בתואר השני בקריירה אקדמית אונו העניקה לי ארגז כלים יישומי ומקפצה אמיתית בקריירה. באונו פגשתי מרצים מעולים, רכשתי ידע וכלים עדכניים בעולם כל כך דינמי. במהלך כל תפקידיי בקריירה, החל מתחילת דרכי במשרד הפרסום הגדול בארץ, דרך החברות המובילות במשק, זוגלובג, מולר, טרה, החברה המרכזית והיום קנטקי פרייד צ'יקן, המוכר בשם KFC, הבאתי לידי ביטוי במקסימום את החותם המקצועי מהתואר. ההתמחות בשיווק בתואר השני במנהל עסקים בקריירה האקדמית אונו השתלבה מצוין עם בניית הקריירה שלי בעולם הפרסום והשיווק, ועזרה לי לחבר את התיאוריה עם השטח בעבודה היומיומית. ההתמחות ביססה אצלי את תפיסת הלקוח במרכז בראייה עסקית רחבה, ואת תפקיד הדאטה בניתוח הפעילות העסקית וקבלת ההחלטות להצמחת העסק. המתודות האלו מלוות אותי עד היום, ואני נהנית מאוד להעביר אותן לדור שאחריי.